שלום יוטיוב, היום אנחנו נשחק במשהו שמקסים הביא לי לשחק ואני מת על המשחק הזה, ככה שבוא נשחק. לא נראה לי שאני אוהב את הרובה הזה, אבל בסדר. אני לא זוכר אפילו איך משחקים. אמוג'י פרו! תמות! איזה נובני! קח, תמות! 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 הרגתי! תמות! הרגתי! דאבל הקס! יאללה בוא נהרג! capture the flag! אמוג'י ספור! smoke weed every day! תמות, יא בן זונה, תמות, יא בן זונה, תמות. זה דומה לרולמייריס קצת, לא יודע למה. הרגתי הכי הרבה נראה לי, סתם, הרגתי 5 וכולם, מה, what the fuck? טוב, בוא נלך להרוג אותם! אמוג'י פה! תשחקו אחר כך רולמייריס, יותר טוב. לא, וורמריס לא עובד למקסים. יש שם סנייפר? 10 minutes remaining. הלכתי. אמוג'י פרו! smoke weed every day. לא, לקפוץ, לא! תיקחו את הדגל! איזה מטומטמים אוכלי פסטרמות, קוסומו! נו, מקסי, מה יש לך? בוא תעזור לי. רגע, אתה איתם נראה לי. אתה איתי, הרגת 8, יא מאפן. אתה הרגת 6. מה קשור? אבל אני רק התחלתי לשחק והוא מזמן. יומו, מה אתה בורח? הצילו! הבנתי למה הוא בורח. אמוג'י פרו. לא! אנחנו לקחנו רק דגל אחד והם לקחו 0, איזה מאפנים אנחנו. יאללה, בוא ניקח עוד דגל! קדימה, אמוג'י פרו! יומו. What the fuck? אמוג'י פרו! אוכלי פסטרמות, תמצצו לי! יאללה, קדימה, אמוג'י פרו! הרגתי את הכלב. אוכלי פסטרמות, תמות! מה איך הוא עף לעזאזל? אמוג'י פרו! למה אתה מדבר ברוסית? זה ערוץ בעברית. צילו! capture the flag! לא, קוסומו, רק לקחתי! לא! מקסים, תיקח להם את הדגל! מקסים, אתה חייב! איזה טיפש שחרגו אותו כל כך מהר. אני עם סנייפר. איפה לוקחים סנייפר? איך מחליפים זה? תלחץ מגניב! נו! עכשיו תלחץ שוב פרומים. טוב, אני חייב קודם למות. אמוג'י פרו, למות! תמות! headshot! headshot! Close call. ראיתם? הוא אמר לי מלא דברים שאני אפילו לא יודע מה הם. ראיתם? רק אני יודע. close call זה להתקשר סגור. ראיתם? רק אני יודע. אמוג'י פרו! smoke weed every day. כן, אין לי מושג מה עוד להגיד. אמוג'י פרו! headshot!
100 חידשודים ככה. הרגתי 11, אני מקום שני! ייי! אבל מתתי 7 פעמים. איזה באסה. אני מקום שני, ומקסי מקום אחרון נראה לי. לא, הוא כמעט תקף אותי, אבל הוא עם סנייפר, זה לא הוגן. MLG פרו, capture the flag! תראה איזה מקסים הפרדן הזה עומד רק שם! capture the flag! the flag, בלק! MLG פרו! להרוג את הבן זונה הזה! מה זה החרא הזה? אני יורד מישהו ואז בא מאחורה מישהו! יא בני זונות! הנה, קוסומו, לא הספקתי. הנה. דפק! קוסומו, אני חייב למות. Capture the flag! הנה, תהרוג אותי, תהרוג אותי, תהרוג אותי, תהרוג אותי. יא טיפש, תהרוג אותי! אני עומד מולך לעזאזל! תהרוג אותי! תהרוג! תהרוג! תהרוג, יא נכה! מה זה החרא הזה? תהרוג אותי! חכו! תהרוג! תודה לאל! הוא לא הורג אותך. באתי לקחת... יש! סנייפר... איך קוראים לסנייפר? יש לי סנייפר מרחב שלך. יואו, למעלה. לא כאן. כאן. לא. תבדוק, הנה שופ. מה שופ? בל. יש כאן כל בדיוק. מה זה? איזה דפוק הילד הזה. פי. זה פיסטול. אין לי סנייפר. טוב, ניקח את זה. אין. איך מכוונים עם החרא הזה? מקסים, אפשר לכוון פה? לא יודע. MLG פרו! למה אני צוחק את זה בלי הפסקה? סתם. Capture the flag! מי יורה בי? הוא ירה בי פעמיים ואני מתתי. What the fuck? Capture the flag! MLG פרו! בוא נראה פשוט ככה. כן, אני ממש עקום ברמות ממש קשות. סתם. בוא נראה ככה. לא, הנה, אני הכי סוס, אני הכי סוס, אני הכי סוס, אני הכי סוס. אני הסוס מגרביטי פולס. אני הולך ואני לוקח להם את הדגל. מי עשה לך חיל? אף אחד לא עושה לי חיל, זה מתמלא לבד. כאילו? כן. תעזרו לי, יא בני זונות, אני לוקח להם דגל, לעזאזל איתכם. מקסים, תכוון עליי. לא, הם לוקחים את הדגל, יא כלב, יא מעצבן, יא כלב, יא חרא. למה MLG פרו? למה? אלק פרו, הוא אפילו דגל אחד לא לקח הבן זונה הזה. חשב שהוא לא ראה אותי. איזה מומו? איזה מומו? מקסים, איפה קונים רובה? זה סנייפר. שגמרו את המשחק. Headshot. תביא את הדגל, טיפש. כמה כסף יש לי? איזה מעפן לי כל כך קצת כסף. יש לי 434 כסף צהוב כזה נראה לי. אצלי 930. איזה ברוטלי אתה, יואו. בן זונה, אני עם סכינים, איך אתה לא מת? אתה בלי כלום. יש סוף סוף, תדעתי. איפה קונים סנייפר?
אין לך מספיק כסף. יש לך מספיק כסף? זה לא הגיוני, איך? לא יכול, כתוב שר. אחי, זה לא הגיוני, תסתכל. באתי אליו עם סכין ומעגל עם ידיים. זה לא אמור לחתוך לו את הידיים. יש לו 2800 C, 1600 C, 600 C, 2000 C, 2000 C, 1000 C, פיפץ. איפה קונים סנייפר? נכון, כתוב בראשון, אז לך בחיצים האלו עד 2 ואתה תראה סנייפר לא יודע, 1600, 1000, לא יודע, כמה עולה. הסנייפר בראשון. אין ראשון. חכה. לא, נכון אתה רואה עד 4? עד 4? לא, אני רואה עד 7. נכון יש לך... הנה, עד 4, נו. לך ל3. אתה תראה מתחת 2200. Artifacts to capture and control the realm. מתחת לזה, אתה תראה את הסנייפר. בעצם. בא לי לנסות להיות עם זה. אולי אני טוב עם אחר אז. יש, אתה נגדי, זה ממש רחוק. אני אדומים? פאק. מקסים כחול, אני ארוג אותו! מי זה לעזאזל? מה מקסים הרג אותי הומו? הרגתי אותך עוד עם סנייפ. לא, אתה הייתי בחפז. אני אקנה את הסנייפר הכי טוב ב-4500. מה אכפת לי? סקנדרי. לא. בוחר את זה. למה אני עוד פעם עם הרובה המאפן הזה? יש לך אותו רובה, אתה חייב להחליף. איך אני מחליף? איפה? זה. אולי נבחר את זה, זה נראה טוב. חוטף לי את הרגליים, יש, אני עוד פעם כחול. אני מה זה טוב במשחק הזה? הרגתי 0. ואני רק 9. תפק. זה עקום, למה בחרתי את זה? טוב, אני חייב ממש הרבה כסף. רגע. אני אחליף את זה לזה. זהו. ראיתם איזה סוס אני? הרגתי 0. אני הכי סוס בעולם. מקסים, תהרוג את ההומו הזה. איך הוא לא מסתכל עליי והורג אותי? בן זונה לקח את זה. אני חייב לאסוף כסף כדי לקנות גשנים. יש, קיבלתי 8 מטבעות זהב. כי זה כלום, זה שווה ב0, אני לא יכול לקנות כלום, מה לעשות? או סוף סוף משהו שמכוון טוב.
מקסים, לקחת את זה? הם יהרגו אותך, הם יהרגו רק אותך. עוד כמה? אבל רק יותר במשחק שבוע. אמו. איך קילד ביי? איך? איך? לא! או, תודה להם. עלית רמה, ראיתם? אני במקום רמה... איזה רמה מקסים לעזאזל? עוד הלכתי עליה. לא יודע להגן. יומו מקסים. מה? איך עשית את זה? איך אני מגיע לשם? הקפיץ אותי באומר, מה זה? מקסים, תעזור לי, הם הורגים אותי. פאק. חדשת. לי אין רובה כמו שלך, מקסים. אם היה לי רובה כמו שלך, הייתי מוצא. איזה רובה יש לך? תראה לי. נראה לי אתה משחק בזה איזה שנים. איך זה כשהוא הורג מישהו זה כפול 2? איך זה הגיוני? לא הנה. מקסים יום. אני עוזר לך ותמיד ואתה ככה עוזר לי. וואי, לא קיבלתי כסף בכלל, אני טיפש. יש, עליתי רמה, לרמה 5. אז שמע, לך לשלוש. לא קיבלתי כסף, אני אומר לך. אני מבין, אני... Oh, fuck you, this shit. דופקים בדלת, לא חבל. אתה עם הסינו, עם הווידאו. Team search. Eliminate the enemy team. Ten minutes remaining.
שלום יוטיוב. אני עדיין פה, כן. כן, אני עדיין פה. רק הלכתי להכין לי משהו, כן? אני גיימר שמן מאוד. ואני גיימר רזה מאוד. אתה לא גיימר. אין לך מחשב, איך אתה גיימר? נכון. יש לי טאבלט. זה שיש לך טאבלט זה לא אומר שאתה גיימר. מולטי פרו! המולטי פרו! אוכלי פסטרמות איפה? הנה! אני הכי סוס במשחק, אני הכי סוס במשחק. מקסים סתם הומו. אמרתי שאני עם מקסים? אני לא עם מקסים, הוא לא מדבר. מקסים ההומו הזה הרג אותי, אבל הוא לא מדבר. הוא לא מדבר. רק שתדעו, מקסים לא מדבר. נכון. מקסים, כשמצלמים סרטון ליוטיוב, חייבים לדבר או לא לדבר? ומה אתה עושה? מה אני אגיד? הכל, כל מה שיש לך בראש. מולג'י פרו! איפה הם? איפה הם? טוב, בוא נלך לחפש את האוכלי פסטרמות האלה. הנה מקסים האוכל פסטרמה הזה. יש לו על הגב את החרא הזה. את מי הרגתי? אין לי חיים. יש, זה מתמלא. פאק, נגמר לי החיים בדיוק מתי שבאתי להרוג את מקסים. פאק, נו. אף פעם אל תאכלו מנה חמה עם כפית של פלסטיק שמביאים לכם בפנים. אל תלמדו ממני. קוסומו! כן, נכון, אני גיימר מעולה ומקסים סתם הומו. אבל זה לא אומר שאני יודע לאכול מנה חמה עם פלסטיק. כן, כן. כמה פיצות בראש שלי. איזה דפוק, אני לא מספיק לעשות כלום, אני מבין כזה פיצות בראש כזה. כן, כן, אני לא כזה מושלם. ראיתם איזה סוס אני? ראיתם? ומקסים ההומו זה כל שניה הורג אותי. זה סתם פוקסים, תאמינו לי, פוקסים. פוקסים. אם היה לי רובים כמו שלו וגף כמו שלו והומו כמו שלו, סליחה, ואוכל פסטרמה כמו שלו, אז גם אני הייתי סוס כזה. איזה הומו, איך אתה עושה את התרגילים האלה? תפסיק להרבץ לי! איזה עקום אני, איזה עקום! יש, הרגתי את מקסים! לא היה לי כדורים, אז הלכתי כדורים. כן, ואז זה בכל זאת כתב שהרגתי אותך. איזה מגניב. חכו שנייה, אני בא. אל תיתנו למקסים להרוג אותי, כן? כי אני גיימר מעולה. אני אוכל את המנה חמה למרות שהיא לא מכונה. לא חמה. איפה מקסימום? מקסים יאומו, יש לך את הגב הזה, זה לא הוגן.
ראיתם איזה סוסונים? מרחוק עשיתי לו את שאט. וואי, מרחוק אני יכול לעשות לך את שלי. סתום, ולאדי, לא דיברתי איתך! ועם הרובה שלי בחיים לא היית עושה את שאט. בטח שכן. בחיים לא. בטח שכן. בטח שלא. ברח! פס! אתה רוצה לעשות פרפקט. לא סובל את המפה הזאת, אף אחד פה לא קרוב. הרגתי את מקסים סוף סוף. זה לא הוגן, זה לא הוגן, פשוט לא הוגן. 2-1 מקסים, נו באמת. ככה אתה קורא לעצמך גיימר? האמת היא אפילו בשם שלי כתוב גיימר. הנה. גיימר AVGN. הרגתי 6 ואני מקום שני. טוב, זה מקום משחק סרבר מטומטם. פשוט אין פה היגיון. ממש אין פה היגיון. תראו, 6, הרגתי 6, כן? מי? יא בן סונה. ראיתי אותך. ראיתם, אני הורג בגב, אני ממש גאים. לא, מקסים, למה אתה הורג אותי? אני חבר שלך, לא? סום. הנה, אפילו במשחק אני חבר שלך, קוסומו. 7 HTים, 3 2. ראית מה זה? יש לי 7 אצ'טים ו7 הרגתי. איזה מגניב זה. הרגתי 7 ועשיתי 7. איזה משחק זה דפוק? אתה עולה רמה ואתה לא מקבל כסף. אין, משחק דפוק. אין, זה טוען פשוט 33 שניות. טוב, אני אקנה סנייפר. אם יש לי מספיק. סנייפר, לא. שוטגן, לא. משהו, לא. SMG, לא. ממש לא. אפשר למכור פה? לא, אי אפשר. למה יש לי 3 פעמים את זה ואז? What the fuck? יש, אהבתי לו את הסכינים. יש, המנה חמה מעולה, יש. אהבתי לו את הסכינים. עכשיו הוא לא יכול לא להגן. ויש לו רק ידיים, ולי יש 2 סכינים. איזה מאמה. אבל עכשיו יש לו יותר חיים, ויש לי קצת חיים. זהו, מה אתה יודע שאני בא לקפוץ עליך? איך אתה מאגן? סיין. איך? כן, יוטיוב, עוד 2 שניות. או, לא סובל כאלה מפות, הורגים מרחוק. וזה מעפן, פשוט מעפן. אי אפשר להתקרב ולשחק רגיל. כמו מי משחקים. רד שאט. first strike. איזה יופי, אני הכי טוב. למרות שאפילו בוורפיס היה אמור להיות פה first blood. כאילו... האדם הראשון שנשפך, כאילו. הבנתם קיצור. הרגע הראשונה. אני סוס, ראיתם? אני סוס. אני כבר מקום ראשון. איזה יופי, מגניב, איזה יופי. אמרתי לכם שאני גיימר מעולה.
יש, מקסים מקום שני. מקסים, אתה מקום שני ואני מקום ראשון. לא! סליחה. יש לו רובה מעולה. באמת. מה אתם עושים? Spice Ray headshot. הרגתי 5 ואתה הרגת 4. פאק, הוא הרג אותי. מה זה A? עכשיו יותר קל לי. טוב ביוטיוב, היה כיף להיות איתכם. מה שזה